כבר פתחתי מהבמה בכל מיני גילויים אישיים, אז היום אני אמשיך עם זה. אני תמיד עושה המון דברים במקביל. יש הטוענים שאני צריכה לצמצם את עיסוקיי, אבל זה לא הולך לי בינתיים. ובמקביל לעיסוק בשלונסקי, היה לי מפגש נשים, שזה משהו שאני מריצה כבר כמה שנים, בנושא פליטים. וכל המפגש הזה התחיל בתערוכה של קופרמן, שהוא עוסק בפליטות. ולאט לאט גיליתי שקרה פה משהו שלא תמיד קורה. זאת אומרת, הרבה פעמים הדברים השונים שאני עוסקת בהם נשארים כל אחד מופרד מהשני, ואין להם נקודות השקה או נקודות דיבור ביניהם. ופתאום אני מוצאת את עצמי באופן אישי, כאילו באיזשהו תהליך שבו כל הדברים מתחברים לי לשלונסקי. ואם אני חושבת מה אני הרווחתי, אולי יותר מהכל אתמול, זה באמת את שלונסקי, שאני מודה שאמר לי, לא הכרתי אותו. אני הכרתי את הנדר ואת כל השירי שואה האלה, אבל לא הכרתי את שלונסקי. ועכשיו, כאילו בשביל לסגור את המעגל הזה, בא העניין הזה של שבועות. ואני אראה לכם לרגע קט איך אצלי הכל יתחבר. אני אחבר אתכם לנפש שלי. אז ככה, אני אעשה את זה מאוד קצר, כי לא הזמינו אותי לעשות דרשה. וזה מה שאני עושה עכשיו. מאוד יפה בעיניי, במגילת רות, איך רות היא זאת שדבקה בנעמי. ורות היא לא משלנו, היא זרה, נוכריה, היא בוחרת להיות כאן, היא בוחרת ללכת עם נעמי, היא בוחרת לדבוק בה. מה שקרה השבוע עם הפליטים בדרום תל אביב, קודם כל אני מזמינה כל אחד ואחד מכם ככה, דבר ראשון להיכנס בפייסבוק למה שנקרא מרק לוינסקי, ולהסתכל על הפרויקט המדהים הזה ששבוע שעבר הייתה פה חברה שלי שהייתה אמורה להדליק פה נרות, ופשוט לא היה לה כבר אנרגיות לבוא ולעשות את זה, כי הפרויקט הזה הוא כל כך קשה. זה פרויקט שבסך הכל מה שהוא עושה זה לתת ארוחה אחת ביום, בין 700 ל-800 איש שחיים בלי יכולת להתפרנס, בלי יכולת לגור במקום נורמלי, בלי אוכל, בלי כלום. פליטים, פשוט פליטים, יכולים לקרוא להם מהגרי עבודה ומסתננים, הכל בסדר. אין פה, אני מסדירה לחלוטין את העניין הפוליטי והעניין המדיני, אני רק מדברת ברמה של הבני אדם. ברמה של הבני אדם, אתם באים לגינת לוינסקי, וזה פשוט לקבל שוק תרבותי. זה לראות עשרות ומאות אנשים אפריקאים, שונים מאוד אחד מהשני, כי הסודנים והאריתראים, הם לא דומים, אבל אנשים עומדים בשקט, בטור ישר, בשביל לקבל מנת אוכל. והאסוציאציות של זה הן הכי ברורות שהן יכולות להיות. אין פה שום דבר שלמישהו מאיתנו לא מדליק את האור האדום. רק שיש את אלה שבוחרים רק להסתכל על הצד של, אוקיי, מה הם עושים פה, הם מאיימים על הדמוגרפיה שלנו, הם מסכנים אותנו. זה הכל נכון, אבל זה לא עלינו לפתור. אנחנו כאזרחים לא יכולים להמשיך להעלים עין מהסיפור הזה. לא יכולים להמשיך להסתכל ולהגיד, טוב, יסלקו אותם, יפנו את הבעיה הזאת ואנחנו נמשיך להתנהל. בינתיים יש פה אנשים שגובים מרעב, שישנו בחורף מתחת לניילונים. הסיפורים של אורלי הם מזעזעים, לא אמרתי, אורלי הקימה את הפרויקט הזה, ביחד עם עוד מישהו, עם בחור שקוראים לו יגאל שטיין. והדבר השני שאני ממליצה לכם לעשות זה באמת לנסוע, או באחד הימים, או אם אתם בתל אביב, כל יום ב7 בערב, ובימי שישי ב1 בצהריים. זה השעות שפשוט עומדים ומחלקים אוכל, וכל האוכל הזה בא מאזרחים. תחשבו על כמה אוכל מדובר, יום, הם כבר 3.5 חודשים עושים את זה. והדברים שקורים שם, מה שקרה השבוע, זה פשוט מזעזע, זה פשוט נראה כמו הפוגרומים באירופה. אז אני רוצה עכשיו להראות לכם איך שלונסקי, קודם כל יש שיר נפלא שאני פשוט מיהרתי השבוע, אז לא הספקתי להביא אותו, שלא נכנס כמו לערב. אבל אני רוצה רגע להקריא לכם את המילים של השיר ששר אתמול דרור, ולהראות לכם איך בעיניי זה בדיוק הדיבר ה-11 של שלונסקי.
כותלי ביתי אינם כחיץ לי ביני לבין עולם. יש חסד הצמיחה המקשיבה אך פנימה. כי המקשיב לכל אינו שומע כלום. רק המחריש המולותיו לשם ההדממה שומע את הכל ואת כולם. העמידה הזאת בתור של הפליטים היא אחד הדברים הכי מדהימים שיש, כי עומדים שם אנשים בשקט מוחלט, בשורה ישרה כמו במסדר המפקד, מתוך מצוקה, לא מתוך שמישהו אמר להם שככה הם צריכים לעמוד. ובעיניי זאת הדממה הזאת ששלונסקי מדבר עליה, שרק בא כשאתה פתאום, הדממה הזאת שמבליטה את הזעקה של הצורך. כותלי ביתי אינם כחיץ לי ביני לבין עולם. הם עצימת עיניו של הרואה דבר עד תום. כי הרואה הכל אינו רואה מאומה. רק הצופה אל האחד ואין בלתו זוכה לראות את כל דברים כולם. כותלי ביתי אינם כחיץ לי ביני לבין עולם. הם סוד ההתגלות, לומר באין מחלים. כי הדובר בשער אינו דובר לאיש, כל החברי כנסת הנכבדים שלנו. והשכים תנדו, שכים אך זה לזה. כל השמאלנים יפי הנפש שרק מתכתבים ועושים זה, אבל לא מזיזים את עצמם לגינה, כי מריח שם משתן. רק המשיח עם נפשו משיח עם כולם. רק אנחנו, שנדבר אל עצמנו ונבדוק מה זה עושה לנו, ומה אנחנו יכולים לעשות בשביל לשנות את המצב הזה, כאזרחים. כותלי ביתי אינם כחיץ לי ביני לבין עולם. ואני רוצה לאחל לנו שאנחנו נקפיד שכותלי ביתנו לא יהיו כחיץ לנו, בינינו לבין העולם ולמה שקורה סביבנו. שבת שלום, חג שמח.